אהלן. היי. מה שלומך? בסדר. המצלמה שלך? זה? אבא שלי הוא ברוך, הוא סוג של עובד כזה בצבא. אמא שלי לא יותר מדי מעורבת בעניינים הווירטואליים שלי. אני חושבת שהיא מוחקת את התגובות הלא טובות בלילה. את רוצה שנקרא לברוך? כן. מה שלומך? בסדר גמור. שלום מירי ואלין. שלום. אנחנו הולכים להראות לך עכשיו דברים שכתבו על הבן שלך ברשת. את צריכה לקרוא אותם בקול. אוקיי. מוכנה? מוכן? כן. זה הולך לעצבן אותי? נראית כמו סנאי. אני מרחמת עלייך, היא המסכנה העלובה. הילד הזה פשוט לא מצחיק, אל תעשו לו לייק, האוזניים שלך מוזרות. את מתאפרת כמו ילדה אוטיסטית, בת 3. אם הייתי בכיתה שלך, הייתי עושה עלייך חרם. מכוער ברמות מגעילות, איכס, יא הומו. לא הבנתי אם זה בן או בת, ממש מכוערת. וואי, קשה לי לא להגיד. יואו, האלין הזאת פשוט פרחה. תראו איך הוא מתנהג. כאילו קוקסינל ומי שמגן עליו מניאק. הילדה הזאת פשוט נראית אומללה, ואימא שלה סתומה. היא התינוקת, תפסיקי לגעת במגירת איפור של אמא, או שאבא ייתן לך מכות. איזה טעם נוראי יש לאלין הזאת, פקץ המפגרת. היא נראית כמו שימפנזה, איכסה. זה גרוע מאוד. איזה מילים. אני בטוח שנחשפה לזה לפני אולי. לא נחשפתי לזה. איך זה הרגיש? לי, לא עשיתי לכם כלום. אלה הילדים שלנו. בואו נשמור עליהם גם ברשת.